טוב, רבותיי, חדש ימינו כקדם, פרק ה' פסוק ט"ו, מלכים ב', הוא פה. אתה מכיר אותו? תגיד לו להתנהג יפה אם אתה מכיר אותו. פרק ה' פסוק ט"ו. בואו נזכיר איפה אנחנו עומדים. בינתיים האורות התחלפו, אז אולי גם הזיכרונות כבר לא כל כך טריים. הסיפור שאנחנו נמצאים בו זה הסיפור של נעמן. נעמן היה איש צבא ארם, גיבור גדול, עשה המון צרות לישראל, כי הוא היה ראש הצבא, והיה מסורה. מאוד התבייש מזה, והמלך של ארם פנה למלך ישראל כדי למצוא פתרון. זה מעניין, זאת אומרת, זה האויב, אבל הוא יכול למצוא פתרון לראש הצבא שלו. לראש הצבא שלו. למה לא? אתם לא... לא בעניינים. לא בעניינים. מלך ארם הוא אויב שלנו? יפה מאוד. יש לו רמטכ"ל, קוראים לו נעמן? יופי. הרמטכ"ל הזה, מה התפקיד שלו? לעשות לנו צרות, נכון? יופי. אבל יש לו צרת. אז כשמלך ארם צריך למצוא פתרון לראש הצבא שלו, למי הוא פונה? לאויב שלו. זאת אומרת, מה? נורמלי. זה בגלל שהוא קיבל הצעה מאשתו שקיבלה מהעובד. יפה מאוד. זאת אומרת, ישראל אויב. אבל אם בית חולים הדסה הוא בית חולים טוב, אז זה לא קשור. והמבין יבין. לא השתנה שום דבר. זה רק חדש. אתה מבין? אתם חושבים שמשהו השתנה? שום דבר לא השתנה. זה מדהים לראות את הדבר הזה. אז בואו נשים לב לסיטואציה הזאת. לא מדובר בסיטואציה רגילה. זה האויב, כובש את הארץ, עושה צרות, לוקח שבויים, אבל אם צריכים פתרון לבעיות שאף אחד לא יכול לפתור, אז פונים לישראל. טוב, אז כמובן בהתחלה אותו בעל גאווה, נעמן, לא רצה לקבל שום עזרה, ובסוף הסכים והתרפא. ואז הכל משתנה. אנחנו בפסוק ט"ו. וישוב אליש האלוהים, הוא וכל מחנה הוא, ויבוא ויעמוד לפניו, ויאמר הננה ידעתי, כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל, ואתה כחנה ברכה מאת עבדך. עכשיו צריך להבין, כשנעמן אומר את המשפט הזה, כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל, למשפט הזה יש משמעות בינלאומית, עולמית. זה לא, טוב, בסדר, יצא ככה. הוא באותו זמן בעצם נמצא בראש הממלכה והצבא החזקים ביותר שאולי קיימים. הוא כובש את כולם, והוא עכשיו אומר אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. התנ"ך לא כותב סתם את המילים האלה.
הוא כותב את המילים האלה כי התנך הוא נצח, ויכול להיות שביום מן הימים אלה שלומדים ספר מלכים ישמעו את המשפט הזה מאיזה גוי מפורסם ויגידו תראה מה קרה. אבל מי שלמד ספר מלכים מה יגיד? זה כבר קרה, זה כתוב, זה כבר קרה, זה כתוב, זה נכון, בשביל זה זה כתוב בתנך, כדי שנדע שהדבר הזה יכול לקרות. אבל לפני הניסיון שלו היה יודע שיש אלוהים בארץ? הוא עכשיו אין אלוהים, הוא האמין שהאלוהים שלו הוא יותר חזק מאלוקי ישראל. ברור שיש לנו אליל, הוא חשב, הוא חשב שהאלוהים שלנו זה אליל כמו שלהם, זה משהו באותו רמה. האליל שלי יותר חזק מאלוהים שלך. כן, יום, אבל אני שואל, יכול להיות שאני הייתי את זה לעצמי, אבל האם כמו היה אל בהר, כאילו אם אמרו שאל כבסדר, אז ישראל מצליח בהר, אז אנחנו נתקוף בעמק ונראה מה איתם, יכול להיות שזה מאוד מצומצם, האם הוא יכול להגיד פה שאין בכלל, אין אלוהים בכל הארץ, חוץ מישראל, כאילו במקום גיאוגרפי יותר, כאילו להגיד זה, זה ספציפי לפה, במקום עולמי לחשוב מצומצם. אתה רוצה להוציא פירוש, כי אם בישראל הכוונה לא רק בעם ישראל, אתה רוצה להגיד כי אם בארץ ישראל. טוב, אז זה נתקדם. יכול להיות שבהמשך אנחנו באמת מקבלים תשובה לדבר הזה. זאת אומרת, נעמן מבין שיש קודם כל הוא פגש את אלישע הנביא, אז הוא פתאום ראה מה זה כוח האלוקות בישראל שנביא. הרי אתם מבינים שלפני שנעמן ובכלל לפני שמלך הרם פנה לישראל, אתם מבינים שניסו הכל לפני זה. למה? שיהיה יכולה אדם. לא, מה זה יכולה? יכולה מזמן. למה ניסו הכל לפני שפנו לישראל? איפה קומצת? זה האויב. זה בדיוק. מה, אתה הולך לבקש עזרה מהאויב? אתה תלך לאויב לבקש ממנו שיעזור לך? אתה תעשה הכל כדי שלא לקבל עזרה מהאויב. הכל. אבל כשקלו כל הקיצים וכבר לא, אין פתרון, כי ניסו, כשהוא אומר את המשפט הזה, יש לזה את המשמעות הזאת, שהוא אומר ידעתי, ידעתי זה לא מילים, זה משמעות, זאת אומרת, אני ידעתי, בדקתי, למה? כי אמרו לו, תשמע, יש אחד שמה, נמצא בקטמנדו, הוא יודע לעשות פוקוס קוקוס, טוב, הלך לקטמנדו, אחר כך אמרו לו, לא, יש אחד, הוא נמצא באמריקה, הוא מומחה גדול לעניין הצרעת. טס לאמריקה לקבל פתרון על בעיית הצרעת. חזר, לא עזר. אתם מבינים? זה לא סתם מילים. הנה, נא, ידעתי כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל. זה ברור. בדקתי. אותו דבר, אגב, בזמנו עם יתרו. יתרו ידע כל סוגי עבודה זרה שקיימים בעולם. מה הוא אומר? כל אלה, זהו. הוא יודע הכל, ובסוף הוא מגלה. הוא שומע על קריאת ים סוף, שומע על מלחמת המלך. זאת אומרת, זה כל זה שטויות. אנחנו עד עכשיו האמנו בשטויות. אבל אם יתרו אומר דבר כזה, זה מהפכה עולמית. זה משנה את כל המציאות. אם אחד אומר דבר כזה, טוב, אז מה אתה מכיר? אבל אם יתרו אומר דבר כזה, זה מהפכה עולמית. כן. יש מילה שחוזרת פעמיים בפסוק שאני מבינה בפעם הראשונה. נא, כך נא אני מבין, אבל הנה נא, מה... אתה שואל למה מופיע פה המילה נא? מה המשמעות? תאמין לי! הבנת מה זה נא? זה כמו שאתה מדבר למישהו, אתה אומר לו, תאמין לי, אני יודע על מה אני מדבר, תאמין לי.
אני לא סתם אומר את זה, תאמין לי, אני יודע על מה אני מדבר, אני מכיר את המצב. טוב, עכשיו מה הוא מציע לנביא? הוא מציע ברכה. מה זה ברכה? אומר רש"י, תקלו ברש"י, מנחת שלום של הקבלת פנים, ששואל תמיד או עבד בשלום הרב. זאת אומרת, כשאתה הולך לבקר אדם חשוב, אתה משתדל להביא איתך משהו כדי להגיד, אתה יודע, אני שמח שיש לי אפשרות להגיע אליך, התלמיד לרב, העבד לאדון, אתה הולך למלך, אתה מביא משהו. זאת אומרת, תסכים לקבל את פניי. זה כדי לרצות כאילו האדם שמקבל את פניך. למצוא חן. למצוא חן, בדיוק. זה על מנת למצוא חן. אז הוא אומר, שמע, יחד אדם, אני צריך למצוא חן בעיניך אחרי מה שעשית. נתת לי את העצה הזאת שעד היום אף אחד לא הצליח לתת לי רפואה. זה אומר. עכשיו, תשובתו של אלישע. חי אדוני, אשר עמדתי לפניו, אם אקח ויפצר בו, לקחת וימהר. יש בפסוק הזה הרבה דברים. הרבה דברים. דבר ראשון, יש שבועה. הביטוי הזה, חי השם, זה לשון שבועה. כלומר, כמו שהשם חי, ככה אני לא אעבור על הדבר הזה, אני לא אקבל. למה אלישע מסרב לקבל? עוד מעט אנחנו נראה. למה לפעמים כשמישהו מביא לך מתנה ואתה מסכים לקבל את המתנה הטובה, אתה עושה טובה שאתה מסכים לקבל את המתנה. האדם מביא מתנה, הוא חושב שהוא עושה טובה, לא. הוא חושב שאם זה יסכים לקבל את המתנה שהוא מביא, זה יהיה בשבילו טובה גדולה. ככה כתוב בגמרא במסכת קידושין. שלפעמים הטובה היא לא של המקבל, אלא הטובה היא של הנותן. כי תודה שאתה בכלל מסכים לקבל את מה שאני מביא לך. ולכן לכאורה אלישע היה יכול להבין שנעמן מנסה למצוא חן בעיניו, ולמה הוא נשבע לא לקבל ממנו, בלשון מאוד חריפה. הוא עוד אויב, הוא עכשיו הולך לעשות שלום. מה? הוא עוד אויב, הוא הולך לעשות שלום. השאלה אם זה תלוי בו. כן, זה לא תלוי בו. משה, זאת שאלה, אתה שואל שאלה טובה, אבל השאלה אם זה תלוי בו. אנחנו נראה עוד מעט שנעמן יודע שעכשיו הוא במלכודת. הוא עכשיו בבעיה, כי מצד אחד פתאום הוא מכיר את כוחם של ישראל, ואין אלוקים בכל הארץ כי אם בישראל, ומצד שני הוא חוזר למלך שלו, הוא חוזר להיות שר צבא ארם. בעיה לא פשוטה. אתה שואל טוב, מה יהיה בדיוק? אבל מכל מקום אלישע נשבע. יש, תסתכלו מה אומר הרד"ק, הרד"ק רבותיי למטה, אשר עמדתי לפניו, שאני רגיל לעמוד ולהתפלל לפניו ולעובדו בליבי, ושבוע זו למד מרבו אליהו. אלישע הוא תמיד, הוא תלמיד מאוד מאוד נאמן לאליהו. הוא משתמש באותם המילים. אתם זוכרים שהוא אמר את זה אליהו? מתי הוא אמר את זה? שביקשו ממנו לבוא למלך בהרים. שכחנו מתי הוא אמר את זה, רבותיי. תסתכלו בבקשה, פרק י"ז פסוק א'.
בואו לא נשכח את מה שאנחנו לומדים. זה לא כשמישהו הגיע עם כל הצבא שלו... לא. פרק י' פסוק א'. חי השם, מצא דניאל. בקשר למה דניאל? אתה לא היית אז באותו פרק. זה לפני הרבה זמן. מאחד, לא? מה? זה כתוב עם אחד, גלעד אל אחד. תקרא את כל הפסוק, תקבל כבר תשובה. הוא אומר אליהו התשבים. כן, לגבי... תקרא, דניאל לא קורא לנו, רק רגע. הוא אומר אליהו התשבים, איתו של גלעד, אל אחד, חי השם, אלוהי ישראל, אשר עמדתי לפניי, אם יהיה השנים האלה, תל ומטר, כי אם לפי דברי. כן. על מה הוא נשבע? הוא עצר את הגשם. הוא עצר את הגשם, הוא עצר את הכל. הכל. נשבע. אתם יודעים איזה סיכון לוקח אליהו? הוא אומר, אני נשבע שלא יהיה. אופה, אתה נשבע שלא יהיה בשם השם. ואם יהיה? לא. אני עומד לפני השם, אני בקשר ישיר. תעמדו, תבחנו אותי. בבקשה, תעמידו אותי במבחן. זה מה שהוא אומר לאחר. כי אחר, מתן, אמר, אנחנו רוצים מה שאנחנו רוצים. אנחנו פה בעלי בית בעולם. הוא היה קשור לעבודה זרה שנקראת בעל. מה זה? כוחות הטבע הם הבעלים על העולם. ריבונו של עולם, הנה, עובדים עבודה זרה, הוא לא מפסיק את הגשם. מסקנה, זה עובד לפי שיעור בטבע. זה לא הולך לפי לרצון השם. אז אומר אליהו, אם הגעת לזה, עכשיו אנחנו נבדוק. בוא נעמוד למבחן. זה הביטוי. פה, חי השם, הוא למד את זה מרבו. התלמיד למד מן הרב את זה. אני עומד לפניו בתפילה, אני מתפלל, אני מבקש, והקדוש ברוך הוא מקיים. עד עכשיו זה נכון או לא? למה? יש דבר אחד שאליהו פקד ולא קרה? כל מה שהוא פקד קרה. זה נביא אמת. מה זה נביא אמת? נביא אמת זה עומד במבחן. פרשת השבוע אגב. פרשת השבוע, פרשת שופטים. הוא מצווה, הקדוש ברוך הוא מקיים. זה נביא אמת. אז הוא אומר לנעמן, אתה מאמין, או אתה גילית שיש אלוקי ישראל, אז תדע לך שמה זה אלוקי ישראל? הוא נאמן. אתם כל היום צועקים לעבודה זרה, גורנישט אומרים ביידיש. כלום. שום דבר. לא יעזור שום דבר. נעיין אליהו בהר כרמל. צועקים, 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 צועקים. כלום, אש לא יורדת מן השמיים. אני קשור לאלוקים חיים. מה זה אלוקים חיים? מה שאני מבקש, הוא מקיים. כן. אני רואה בזה יותר את המהפכה שהרב דיבר קודם, מהסיפור של נעמן שאומר, יש רק אלוקים בארץ שהוא אלוקי ישראל. כי זו התשובה נראה לי של, של החיסרון שיש בעצם נעמן. נעמן, מתי הוא אומר את זה? כביכול, כביכול להבדיל, אם עכשיו יש בכדורגל איזו קבוצה שהיא מנצחת כל המשחקים, אז אומרים, וואלה, הקבוצה הזאת היא תותחת את ממש הם מלך העולם. נכון? ומה קורה אם שנה הבאה הם מפסידים? הם על הפנים. הרי הם, התוצאה והביטוי מלך שהם, זה בגלל שהם ראו שרפו שהם ניצחו את המלחמות. אז כאן נעמן, בזמן שהוא אומר את זה, מתי? אחרי שהוא נכפר מהצרעת. זאת אומרת שהכל טוב יפה בשבילו. אז בשבילו הוא ראה את הקדוש ברוך הוא ראה בטוב. זאת אומרת, אם יש לי טוב, הכל בסדר. אבל אם זה לא טוב, יש הקדוש ברוך הוא, אין הקדוש ברוך הוא. זה ההבדל בין מדינת ישראל. עכשיו, אם הנביא מקבל מתנה, זאת אומרת שנכון שהוא נתן את הברכה, אבל כאילו הקדוש ברוך הוא נותן, הוא איתו, אבל הוא מקבל גם, כאילו, הנאה מזה. בזמן שהוא לא מקבל, זאת אומרת, הוא עם הקדוש ברוך הוא עם כל הלב. זה לא משנה אם הוא מקבל או מקבל, ואם הוא מקבל עכשיו, טוב, אתה קיבלת את הברכה, ואני קיבלתי, כולם ירוויחו, ואני עם הקדוש ברוך הוא ככה. לא,
אני נטו 100% לעבוד את השם יתברך, ולא בגלל לקבל איזה מתנה. זה ברור ש... נכון? אז מה הבעיה הוא שקיבל את זה? אתה צודק. האמונה, אמונת ישראל, היא אמונה של לך תחילה. היא אמונה של לך תחילה. היא לא תלויה, לא תלויה בדבר. אהבה שאינה תלויה בדבר. לכן, התחיל לפני כמעט 4,000 שנה, ממשיך עד היום, לא קיבלנו רק מתנות, קיבלנו גם מכות. והאמונה בישראל לא זזה ממקומה. מה, אתם, שווה לכם? לא קשור. שווה, לא שווה, זה לא קשור. יש פה מנהיג לעולם, יש פה מנהל לבירה, לבירה, וזהו, גמרנו. משנה. יש מנהיג לבירה. הרב, מה הבעיה שהוא יקבל את המתנה פה? אומר רש"י, הנה כך שדמי עבודה זרה מעורבים בו. לפי רש"י, הבעיה היא בעיה פשוטה מאוד. כשנעמן בא ונותן לו מה שהוא נותן לו, חלק מזה דמי עבודה זרה. למרות שיש לנו אבל קורבן תודה. מה? למרות קורבן תודה. קורבן תודה, ברור שיש קורבן תודה. קורבן תודה זה לא שאמונתי תלויה במה שהקדוש ברוך הוא יעשה עימי. זה שאני לא כפוי טובה. אני רואה שהקדוש ברוך הוא גומל לי טוב. הקדוש ברוך הוא גומל טוב, השאלה אם אתה מודע. הבעיה הגדולה זה המודעות של האדם. הקורבן תודה זה בא להעיד שאדם מודע. לא, אבל יש תנאים, אתה לא מביא קורבן תודה סתם, יש תנאים. את גומל לחייבים טובות. נכון, אבל פה זאת אומרת שאנחנו לא יכולים גם להגיד שעובדה שקיים את הנושא הזה של מושג של קורבן תודה, שיחסית הוא מוגדר מאוד, זה לא מביא קורבן תודה כל יום. יכולנו גם להגיד את זה, אני מודה כל יום ואני מביא קורבן תודה, לא, זה מוגדר. בכל זאת, פה, שזה בא דווקא מגוי שרוצה לגמול על דבר שקרה לו, למרות כל מה שהיה, יש איזה, אפשר גם להסתכל על זה בצורה ביקורתית, להגיד, אבל למה לא מקבלים? כן, טוב, אני אמרתי, זה באמת נכון. זאת אומרת, קודם כל מצד נאמן, אני לא חושב שצריך להסתכל על זה באופן שלילי. אוקיי. לא, כי הוא מצא, בסופו של דבר, הרי איך הוא יגיע לאמת? הוא יגיע לאמת. אתם יודעים מה שרש"י מסביר על פי חז"ל על הברכה שיעקב קיבל מיצחק, ויתן לך האלוהים מיטה לשמיים ומשמני ארץ ורוב דגן ותירוש כל מוצש, נכון? שואל רש"י, מה זה ויתן לך האלוהים? האלוהים זה מידת הדין, זה דיין, וייתן לך אלוהים מיטה לשמיים שלך. מה זה ייתן לך אלוהים? דווקא זה לא כל כך מתאים להזכיר את שם אלוקים ביחס לברכה ושפע שהקדוש ברוך הוא נותן. אומר רש"י ככה, יצחק אומר ליעקב, תדע לך שיש הבדל מאוד גדול בין ישראל לבין הגויים. למה? אם גוי בא ומתפלל ומבקש מהשם והקדוש ברוך הוא לא נותן, מה הוא אומר? אין השם. זהו, אמרנו לכם. אבל אתם ישראל, הזרע שלך בני יעקב ובני ישראל, זה הולך לפי מידה. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן, לפעמים הוא לא נותן, לפעמים הוא נותן ככה, לפעמים הוא נותן ככה, לפעמים במידת החמים, לפעמים במידת הדין. זה, ועם כל זה, נשארים מאמינים נאמנים לשם. זאת אומרת, זה מדרגות. אי אפשר לבקש מנעמן את המדרגה שאתה יכול לבקש מישראל. זאת אומרת, זה שנעמן מכיר ומודה, זה מדרגה גדולה מאוד. כי הוא רואה, הוא יכול גם היה להתכחש, הוא יכול להגיד, טוב, קרה מקרה, הוא שלח אותי לטבול בירדן 7 פעמים, יצאתי מזה בריא, מקרה.
אם אדם רוצה להתעקש, הוא יכול תמיד להתכחש. יכול להגיד, לא. יש דבר גדול במה שקורה עם נאמן. זה שנאמן מכיר באמת. זה שהוא מוכן להגיד, אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. זה קידוש השם עצוב. זה לא דבר קטן. מבחינת מדריך, לגבי נאמן זה דבר עצוב. אבל הנביא, בגלל גם מה שאמר משה, שהוא לא רוצה כאילו להתנות את הגילוי של הטוב בעולם בשכר או אי שכר. אל תיתן לי שכר. אם אנחנו פועלים בעולם טוב, זה לא על מנת לקבל שכר, זה כי שזה טוב. למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה חסד? למה אתה גומר חסד? למה אתה עוזר? למה אתה מבקר חולים? למה אתה מנחם אבלים? מה זה למה? כי זה טוב. מה זה מביא לך? מביא לי? מה זה קשור מביא לי? זה לא קשור מביא לי? זה טוב. אדם טוב עושה טוב. זה טוב או לא ציווי? מה? זה טוב או ציווי? לפי האמת אין הבדל בתורה. הקדוש ברוך הוא לא יצווה אותנו על דבר שהוא לא טוב. הציווי, חכם משה, זה בא להגיד דבר אחד, זה מתאים לך. הסברתי את זה בשבת. הקדוש ברוך הוא לא יצווה אותנו על דבר שלא מתאים לנו. הוא לא יצווה אותנו. הקדוש ברוך הוא יכול להוסיף עוד הרבה ציוויים. הוא לא ציווה. למה? כי הוא מסווה לנו מה שטוב לנו. מה זה טוב? הכוונה שזה מתאים לך. אתה נבראת להיות טוב, אז תהיה טוב. מה? זה פשוט. נבראת להיות טוב, תהיה טוב. הבעיה היא לא מי שטוב, הבעיה היא מי שלא טוב. מצד האמת, אדם נורמלי הוא אדם טוב. צריך להגיד את זה יומם ולילה, כי יש תרבות שהרגילה אותנו לחשוב הפוך. אדם נורמלי הוא אדם טוב. אדם שאינו טוב הוא לא נורמלי. בלשון של הרמב״ם הוא קורא לו חולה. יש חולה קל, יש חולה קשה, יש חולה לגמרי, יצא כבר מן הפסים. אדם נורמלי הוא אדם טוב. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. מאוד אותיות אדם. אדם הוא צריך להיות טוב. זהו, נגמר הסיפור. אל תחפש סיבות וחשבונות ולמה להיות טוב. זה מה שבעצם אלישע בא למסור. זה אבו אומר לה, חוץ מזה יש סיבות הלכתיות. עבודה זרה, דמי עבודה זרה, עניינים, סיפורים, לא רוצה. אבל ביקשים הוא אומר הראשי. בגלל בזמן אתה רואה את המפרשים, אני אומר לי זה מנחה. קורבן מגוי מותר. מנחה, אני לא יודע אם זה מנחה ממש סולד, איפה זה לא, אבל אם זה פעם... קורבן מגוי זה מותר, בתנאי שזה לא בא מדמי עבודה זרה. זה בדיוק הבעיה. אם כל זה אומר לנו... המלבים, ויאמר חי השם, כיוון שכפי הדין היה אסור לרפותו והיה זה רק יתר לפישה כדי שיתקדש שם שמיים, ובזה יפשר שיקח כי עשה זה לקדש השם בלבד. זאת אומרת המטרה של אלישע הייתה קידוש השם, לא משהו. אם אדם עוסק בקידוש השם ויש לו הנאה פרטית מזה, זה כבר לא חשבון של קידוש השם. כגודל ההנאה, ככה גודל ההקטנה של הקידוש השם. ככל שאתה רוצה שדבר יהיה קידוש השם, הוא צריך להיות מצדך בלי שיש לך מזה שכר. אל תיכנס עכשיו לחשבונות, מנחה, קורבן תודה. לא, הוא בא למצוא חן בעיני הנביא. הוא נאמן, יש לו מטרה אחת מבחינתו. מה הוא מכיר? להודות. בדיוק.
עשית לי דבר טוב שאף אחד לא הצליח לעשות קודם. אני רוצה למצוא חן בעיניך. אבל אלישע מסביר שהמטרה היא הייתה קידוש השם. קידוש השם זה אומר שאין לך נגיעה אישית. זה, אין בזה נגיעה אישית. מישהו שאל אותי שאלה לפני כמה ימים. הוא אמר, כי עכשיו זה חודש אלול, הוא אמר, כתוב בהלכות תשובה של הרמב״ם שאין כפרה לחילול השם. ככה כתוב ברמב״ם, אין כפרה לחילול השם. אני אמרתי שאדם יכול לעשות תשובה על הכל. הוא אומר לי, לא, כתוב ברמב״ם שאין כפרה לחילול השם. אמרתי, אתה צודק, כתוב בשערי תשובה לרבנו יונה שהתשובה היחידה שיש לחילול השם זה קידוש השם. כי העיקרון תמיד הוא תשובת המשקל, שאתה עושה שווה, דבר שווה למה שקלקלת. אם קלקלת בחילול השם, תתקן בקידוש השם. או, עכשיו, איך זה יהיה קידוש השם? קידוש השם זה אומר שאתה עושה את הכל כדי להגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ושום דבר לא בשבילך, אין הנאה. אם יש לך הנאה, תמיד אני יכול להגיד, אדוני, זה לא כדי להגדיל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, יש לך מזה הנאה. זה מה שהנביא היה פה, אני רוצה להבין, להסביר לכם משהו. למה, עכשיו אני אשאל שאלה קצת קשה, דורשת עיון, למה הנביא אלישע ראה צורך להביא מצב של קידוש השם? אתם שמעתם מה שאמר המלבין? שלפי הדין היה אסור לרפותו? ככה הוא כותב. זה בגלל המלך, כי הוא קרא את בגדי... כיוון שכפי הדין היה אסור לרפותו. אז אני שואל, למה אלישע רצה פה להגיע למצב של קידוש השם? תסבירו לי. בהתחלה. יעקב. המלך קרא את הבגד שלו. המלך ישראל, הכוונה. מה, כשפנה אליו מלך ערב, תן לי פתרון. אז הנביא אמר, מה, אין נביא? הנה אני פה. אז כדי להראות לו שזה לא סוף העולם, הנה יש פה הקדוש ברוך הוא שיכול לעזור לך, ואז אני בא לגלות לך ש... טוב, שמעתם? זה מי שזוכר את העניין הזה. כן? מה צריך פה קידוש השם? רבותיי, להבין, הנביא רוצה פה שיהיה קידוש השם והוא מצליח. אני שואל למה הוא חושב שצריך קידוש השם? אלישע לא עושה סתם דברים, רבותיי. הוא חושב, למה צריך פה קידוש השם, אליהו? אולי כדי לקרב את השלום בין העמים, כדי שלא יהיה מלחמה קודם כל. כן. ודבר השני, כדי להגיע מה שהוא הגיע, להגיע לקידוש השם, אפילו שהאויב הוא מכיר את זה. זה לא, שני הדברים שאמרת, אגב, הם לא אותו דבר. לא, זה לא. זה שני דברים שונים. להביא, לקרב את השלום, אני לא בטוח שהשלום הגיע, כי עד עכשיו אני מחפש אותו. אבל אם ראש הצבא הוא מכיר, הוא מגיע לקידוש השם. קידוש השם עם ראש הצבא, צריך להתחיל להבין. מדוע אלישע רוצה פה קידוש השם? מה רצה להגיד משה? אני חושב ששני הדברים שאמרו כאן עכשיו זה לקיים את מה שאנחנו אומרים לפני ברכת המזון. הגדיל השם לעשות עם אלה, ואנחנו אומרים מה, הגדיל השם לעשות עמנו? זאת אומרת שלפעמים צריך שאחרים, לא אנחנו, נראה שהשגחת השם היא איתנו, על מנת שנגלה שכן הקדוש ברוך הוא איתנו. אז בגלל שמלך ישראל לא הלך דרך השם, אז זה צריך גם גורם חיצוני, שהוא דווקא בכלל לא קשור לדבר הזה, שהוא יודע שכן הקדוש ברוך הוא איתנו, כשאנחנו נתעורר, זה דבר ראשון, ואחרי שנתעורר ונחזור בתשובה ואנחנו נהיה אנשים ממש כמו שצריך, כתוצאה מזה, הטוב שאנחנו נבצע הוא לא רק בשבילנו, אלא בשביל כל העולם כולו. כי בן אדם שמגיע לרמה כמו אלישע הנביא, זה לא עלינו, אז פשוט יכול להביא ברכה לכל העולם כולו. טוב, אני שומר את מה שאמרת, עוד מעט אני משתמש בזה.
גם מה שנאמן מציע לעשות זה דרך העולם. אז זה כאילו להפוך את מה שקרה ואת הגודל של אלישע ואת הרפואתו דרך השם, זה משהו מקומי שגם כן, אוקיי, בסדר, הוא הצליח דווקא. והייתי, אני משלם אותו, אני משלם אותו, עבור הזמן, בסדר, אני שילמתי אותו לרופא, שילמתי לרופא, קיבלתי תרופה, רצפט, נסתדר, גמרנו. זה כמו כל העולם, אין פה, אין בזה כאילו ששם. אבל עשה אתה אומר טוב, אתה מסביר למה אלישע לא רצה לקבל את הכסף, אז אני רוצה לדעת למה בכלל אלישע פועל לרפואתו של נאמן, עזוב אותו, זרוק אותו. תגיד, אדוני, אני רוצה לברך אותך שתהיה מצורעת כל סוף חיי מחייך. למה אתה אויב של ישראל? כי הוא חושב שהאלים שלו הוא יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. מה? כי הוא חושב שהאלים שלו זה שנתנו את הניצחון על יהודים. אז הוא... אולי זה הזדמנות. הוא אומר, האליף שלי יותר חזק ממך. כשאלישע בא למרפא אותו כך שהוא כבר הלך לכל עולם ואשתו לקבל תחופה ולא קיבל, אז הוא חייב להודיע שזה לא המצב שבעצם... חבודיי, הסברתי לפני כמה דקות חשבון פשוט. אם יש צורך לקדש שם שמיים, סימן שאנחנו נמצאים במצב של חילול השם. כן. זה חשבון פשוט. ולכן אנחנו צריכים לגלות מהו החילול השם שאלישע רוצה להתגבר עליו. והוא לא קשה לגלות את החילול השם הזה. זה השם הוא האליל. של הרפואה, לא האליל היום של כולם. החילול השם הפשוט זה שהרב שולט על ישראל. אתם לא מבינים את זה? כל העולם שואל, איפה האלוקים שלכם? אתם לא מבינים, אין חילול השם יותר גדול מזה. שעובדי עבודה זרה, עובדי אלילים, רשעים וכו', מנצחים, שולטים עלינו. מלך ישראל, מה שאתה אמרת, קורע את בגדיו, כי הוא חסר אונים, כי הוא מפחד פחד מוות. מה יעשה לו מלך ארם? זה נכון או לא? ככה למדנו? זה חילול השם ויציצו כל פועלי עבד. הרשעים מצליחים ועם ישראל הוא למטה, ומלך ארם שולט, הוא בעל הבית, ונאמן יוצא למלחמה, אף אחד לא יכול לעצור אותו. זה חילול השם. מה אומרים? אין דין ואין דיין. כל הכבוד, איפה? זה כתוב בפרשת האזינו. זה מה שאנחנו קראנו בתשע באב. אתם יודעים את זה או לא? אתם שמתם לב לקריאת התורה של תשעה באב? או אתם בכלל לא שמתם לב מה אנחנו קוראים בתשעה באב? מה הולך פה? זה, תסתכלו מה כתוב בהתחלה, בסוף כתוב וכיפר אדמתו עמו. הוא אומר ככה, ותשכח אל מחולליך, וירא השם וינס, וינס מכעס בנבונותיו, ויאמר אסתירה פני מהם, אראה מה אחריתם, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם, הם כינוני בלא אל, כי עשוני באבליהם, ואני אקניהם בלא עם, בגוי נבל אחיסם. ואז מה אומרים לולי כעס אויב הגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידנו רמה. זה האויב אומר, ידנו רמה ולא השם פעל כל זאת. אז אומר אלישע, הגעת נאמן, עכשיו אנחנו
את הקערה. עכשיו הגיע הזמן שידעו שיש אלוקים בישראל. רק רגע, יש לי פתרון. מה פתרון? תיתן ניצחון לישראל. ואז לא יחילו לשם? לא? נו? אמרתי שאני שומע את הדברים שלך. למה אי אפשר לתת ניצחון לישראל? כי ישראל לא פחו משהו. מי יפה? כי לא זוכים. כי מלך ישראל הוא לא יכול לקבל ניצחון כשהוא הולך נגד השם. אז אלישע צריך לפתור בעיה מאוד מסובכת. מצד אחד יש חילול השם, ומצד שני צריכים לקדש שם שמיים. אז מה עושים? מביאים את ראש הצבא של האויב, שהוא יכול להגיד, אני שליח של ריבונו של עולם, רבותיי, לעשות לכם צרות. אתם לא נוהגים כמו שצריך? הנה, קבלו. והוא מביא אותו להודות ולהכיר באלוקי ישראל. זאת אומרת, אלישע אומר, עם כל זה, שהמצב שלנו לא טוב, ומלך ישראל לא יכול לנצח את הרם, אבל אנחנו חייבים לגלות שהקדוש ברוך הוא שולט בעולמו. אז יש לי שיטה, יש לי את הפתרון. אתם מבינים עכשיו איך הכל מתהפך? ככה אלישע מתקן את המצב של חילול השם למרות המצב של ישראל. יש אנשים שהיו אומרים במצב כזה, טוב, מגיע להם לישראל, מגיע לנו. אנחנו במצב כזה, נכון, מגיע לנו עם מלך כזה ואנשים כאלה ועובדים עבודה זרה ועבודה כפל ועבודה פה ועבודה שם. אבל זה לא מחשבה של צדיק. מחשבה של צדיק אומר, נו, ויופי, אז מה, אתה שמח בחילול השם? נגיד שלא מגיע לנו ואין לנו זכויות ואנחנו לא יכולים לנצח את האויב, כל זה נכון, אבל אתה שמח מהחילול השם? אתה לא חושב שצריך לתקן את החילול השם הזה? ואז אלישע אומר, אנחנו עם כל המצב הזה נתקן את החילול השם, כשהוא שכרגע קיבל רשות, הוא קיבל רשות לשלוט על ישראל. מה לעשות? בגלל המצב של ישראל הוא קיבל רשות, אבל אומר אלישע, הוא יכיר, הוא ידע, הוא יאמר, כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל. זה דבר אדיר מה שקורה פה עם אלישע. זה מלמד אותנו מה צריכה להיות דרך המחשבה, מה צריך להיות הקו המנחה. חפש קידוש השם גם במצב לא טוב. חפש קידוש השם לא במה כשהכל טוב והכל יפה, ברוך קידוש השם, אבל חפש את קידוש השם גם במצב לא טוב, כי חילול השם זה חילול השם, זה בכלל לא משנה אם אתה אם זה בא בגלל שאתה אשם או אתה לא אשם, מה זה משנה? זה חילול השם. אתם מבינים מה שאני אומר? זה שהאויב מצליח לנצח את ישראל ולשלוט על ישראל, מה זה משנה אם ישראל אשמים או לא אשמים? זה חילול השם? יש, אני לא יודע ההמשך, אבל יש משהו שאני רוצה לשאול. עכשיו, אלישע הוא מקדש עם השם עם היחיד, לא עם הציבור, לא מן הכלל, ואף אחד לא יודע עד עכשיו, אני לא יודע עד עכשיו, איך הוא יכול לדבר עם המלך שלו כדי למנוע את כל הזה, אבל הוא יחיד. אני מבין מה שאתה אומר. יכול להיות שהוא מקיבל את זה. זה לא קידוש השם של מלך המשיח, אבל יש הבדל, כשאתה אומר יחיד, יש הבדל כשמדובר באפיון, או כשמדובר מראש הצבא של הרם. אבל זה, אף אחד לא אומר שהוא יצליח להכניע את המלך שלו. נכון, זה נכון. זה כמו שאתה יכול להגיד שיתרו הוא יחיד. יתרו הוא יחיד, אבל זה לא יחיד.
זאת אומרת, יש אנשים חשובים בעולם שאם הם יגידו משהו, אתה יכול לטוב, זה יחיד. זה יחיד, אבל זה אדם שיש לו מעמד כזה, זה כתוב בתנך. אני רוצה שתביא. אתה שואל שאלה מצוינת. דבר שהוא כתוב בתנך הוא כבר לא יחיד. זה כתוב בתנך. אתה מבין מה שאני עכשיו מסביר? אם זה כתוב בתנך, אתה לא יחיד. אם השם שלך כתוב בתנך, אתה כבר לא נחשב לאדם יחיד. אם אתה אדם יחיד, זה לא כתוב בתנך. אולי גם מה שאמר נעמן, אולי הוא אמר את זה ממול הרבה אנשים, שהוא אמר אין אלוקים בכל הארץ כי אם בישראל. כתוב, כל מחנה הוא, פסוק תדבר, וישוב אל איש האלוהים הוא וכל מחנה הוא. נכון. אז הוא לא לבד? הוא לא לבד. הוא לא לבד, זה, כן. איפה הוא עכשיו? מה? המלך ישראל, איפה הוא? מלך ישראל? כן. המקלט? במקלט? כן. הוא במקלט. נו מה? זה המצב של נעמן לא משפיע עליו? על מי? על המלך ישראל. שאלה טובה. זה שאלה טובה. המצב הוא לא טוב. מה שאמר משה הוא נכון. המצב בישראל כרגע הוא לא טוב. אם הוא היה טוב, אלישע לא היה צריך לפעול בצורה כל כך... נמרצת. ברור שהוא פועל כי המצב הוא לא טוב. הצדיק זה שכשהמצב הוא לא טוב הוא פועל. אני רוצה עכשיו לחדש לכם חידוש. מה זה אדם צדיק? זה אדם שפועל כשהמצב הוא לא טוב. אם הכל טוב, זה צדיק גדול. כן, מה? הוא צדיק גדול. מה צדיק גדול? אני רוצה לדעת מה הוא עושה כשהמצב הוא לא טוב. זה מה שאני רוצה לדעת. מה צדיק עושה כשהמצב הוא לא טוב? לא כשהמצב הוא טוב. משה רבינו, מתי גילינו את צדקותו? חטא העגל. מכנינו מספרך, או אתה מציל את עם ישראל, או אני מה לדבר איתך. צדיק גדול זה כשאדם פועל כשהמצב הוא לא טוב. כמו רופא טוב, מתי זה? כשהמצב לא טוב. אז הרופא בא ופועל ומתקן ומרפא, זה רופא גדול. אם האדם משה ואתה בסדר, בדקתי את כל הבדיקות, הכל בסדר אדוני, זה בסדר, תלך הביתה, זה רופא גדול. זה רופא שאומרים, אדוני, אף אחד לא מצליח לטפל במקרה הזה. הוא אומר, אני מוכן, אני מתנדב, אני מוכן לקחת סיכון. זה רופא גדול, זה ככה, זה צדיק גדול, זה אדם שפועל כשהמצב הוא לא טוב. צריך להתרגל, זה משנה קצת את ההבנות. זה לא מה שחושבים. כדי להגיד שהמצב הוא לא טוב, אני לא צריך צדיק גדול. צדיק גדול שיגיד המצב הוא לא טוב, הוא לא, אז מה? בשביל זה אנחנו לא צריכים צדיקים גדולים. צריכים צדיקים גדולים שהמצב הוא לא טוב. וככל שהמצב הוא פחות טוב, צריך צדיק יותר גדול. זה החשבון. זאת האמת. אז צריך קידוש השם עצמו. זה בדיוק העניין. אחז, לבדי, מה שאמרת, מבחינת חיול השם וקידוש השם. הקידוש השם כאן הוא בא כמתנגד לחיול השם. אבל הרב מביא שהחיול השם כאן הגדול זה שהרם הוא שולט על ישראל. ונראה לי שזה רק ענף מהחיול השם הגדול שהפירוד והמלכויות. ואז כשאם אנחנו, לפי אמר מה שהרב אמר, שצריך לתקן את החילול השם הגדול, אז הירדן, שהוא הגבול סך הכל של ישראל, הוא מסמן שצריך להיות, כאילו כל החלק של הארץ, הוא יש קדושה. ואי אפשר להגיד, טוב, תבוא לירושלים, או תבוא לבית האל כדי לעשות איזה תפילה לשם, אלא אפילו בקצה של העם צריך את הדבר, את הדבר, את העניין של ה... שיש קדושה, כאילו, וצריך את הארדות הזאת. כי אם לא, הרב מסביר ש... זה מסביר בדיוק מה ש... תשבעה. הרב הסביר שהקים החילול השם היה כששלטו על ישראל. אבל זה מה שגרם את החורבן. שזה בסך הכל אמרו, מה, אי אפשר שהאויבים יהיו מסביב לירושלים? אז נטו, כי כאילו שהשם נגד החילול השם שהם כובשים את הארץ, אנחנו נסחוף את, את הכל, נעשה את הפילוג בינינו על מנת שנכריח שכולם ילחמו. זה גרם את ההתחזקות של כל המתחם, לא?
נחשוב על זה השבוע הבא.